ערב טוב, רבי ישראל בן אליעזר בעל שם טוב הוא נושא אידיאלי להרצאה. לא יודעים מתי הוא נולד, לא יודעים איפה הוא נולד, לא יודעים כמעט מה הוא כתב. יודעים שהוא נפטר לא מזמן, 250 שנה בשבועות. הוא לא כתב כמעט שום דבר. כך שכל מה שאני אוכל לומר לכם עכשיו, איש מכם לא יכול לסתור. אז מפינה זאת אני לגמרי חופשי לספר לכם סיפור, אבל הסיפור יש בעיה בו. הוא צריך להיות מתאים למה שקרה אחרי מותו. הוא הקים תנועה. וכדי להבין איך הוא הקים תנועה, אני צריך להציג לכם בשט שיכול להקים תנועה. לא מישהו שהוא עשה דברים מעניינים, לפי סלקטיביות שאני קובע אותה, אלא בכל מקרה הוא היה חלק אינטגרלי מן העולם היהודי, עד כדי כך שהיו חוקרים גדולים בני דורנו, שחשבו לא פחות ולא יותר גדולתו כגדולתו של משה רבינו. חוקרים רציניים. אני אנסה ב-50 דקות לתאר לכם תמונה על בסיס שהוא כמעט בלתי אפשרי, כפי שאמרתי קודם. דברים יסודיים לגבי חייו ופעולתו אינם ידועים. או לוטים בערפל עצום. ובכל זאת, ברור לגמרי שהוא הקים תנועה שהשפעתה גדולה עד היום. תנועה שאולי תוך זמן לא רב כל כך. תפוך התנועה החשובה ובעלת ההשפעה הגדולה ביותר על גורל היהודים, אולי בדורנו כבר. אם אנחנו נסתכל למה קורה לכל התנועות האחרות, אני לא רוצה למנות אותן, תראו שכולם נמצאות בירידה, ואילו התנועה היחידה שהיא בעלייה המתמדת היא החסידות לגווניה. מאומן ועד הודעה חדשה. אז מי חולל למעשה את המפנה הזה, ואיך ייתכן שבכלל מפנה גדול התקיים בעולם היהודי, שהיה עולם בנוי על יסודות של למדנות, של כתיבה, של לימוד עצום של שנים, כאשר מופיע אדם שלמעשה אין לו רב, לא למד שום ישיבה, לא הוכיח את עצמו על ידי שום ספר. וכל זאת, בהתנגשות בינו ובין תנועתו ובין העולם הממוסד היהודי, התנועה שקמה בעקבותיו הצליחה לשרוד ואחר כך להתפשט ולדעתי להפוך לתופעה אולי החיונית ביותר בעולם היהודי היום. נתחיל עם השערות, לגבי מתי נולד. יש שני תאריכים, אף אחד לא טוב מהשני. 1698 לפי מסורת של חב"ד, 1700 לפי מסורת אחרת, אין דרך להכריע לעת עתה. המקום, אם תסתכלו בכל האנציקלופדיות ובכל הספרים שנמצאים בידינו, בכולם, בלי יוצאים מן הכלל, תמצאו שהוא נולד במקום ששמו אוקופי, שהוא קיים עד היום. הבעיה שהמקום לא היה קיים בזמנו של הבשט. משום כך קשה היה להיוולד שם. אבל החוקרים בכל זאת, בעקבות אגדה מסוימת, טוענים שהוא נולד שם. לעניות דעתי הוא לא נולד שם. הוא נולד במקום אחר, כפי שכתוב. תנו לי, יהיה לכם זמן לשאול אותי, אני אוכל לקצר את ההרצאה שלי כדי שיהיה לכם שאלות, אבל באמצע ההרצאה קשה לי פשוט. לדעתי הוא נולד, כפי שכתוב בשורה הראשונה, של חיבור ששמו שפכי הבשט, אגדות הגיאוגרפיות על חייו. כפי שכתוב בשורה הראשונה, הוריו היו מוולחי, כך כתוב שם, על הגבול. וולחי אז שלא כהיום,
הוא מחוז בצפון רומניה ששמו מולדובה או אולי בוקובינה. הוא נולד בחלק של הגבול, לא בתוך פולין, אלא החלק הרומני, היום האוקראיני, של מחוז ששמו בוקובינה. לא יודעים כמובן על חינוכו, אפילו לחדר כנראה הוא לא כל כך הלך, כי הוא אהב את הטבע יותר והיה בורח. זה מה שיש לומר לאלה שמספרים בשבחיו שהיה עושה, היה בורח מהחדר גם. כמובן, ישיבות ודברים כאלה לא מוזכרים. מן הסיפורים עליו, אבל לדעתי גם מתעודות אחרות שקצת יותר אמינות, אבל לא לגמרי אמינות, בתקופה מסוימת בחייו הראשונים, הצעירים, הוא בילה בהתבודדות בהרי הקרפטים. כמה שנים, זה לא ברור, כתוב 7 שנים, אבל המספר הזה הוא קצת יותר מדי עגול. אז אני מניח שזה אולי או יותר או פחות, אבל לא בדיוק 7 שנים. אם הוא עשה כן, ואני חושב שכן, הוא היה כנראה חבר להרבה מאוד נזירים או מתבודדים, שצפון הקרפטים היו מלאים מהם אז כפי שהם היום. יש תיאור של דרכי התבודדותו, תיאור שהוא לדעתי דומה מאוד למה שאנחנו מוצאים בחיבורים של נזירים פרבוסלאבים, אורתודופסים, בני אותה תקופה. בשלב מוקדם בחייו הוא מתחתן, אבל אשתו נפטרה, ואז הוא מתחתן פעם שנייה עם גברת ממשפחה טובה מאוד, אבל היא הייתה גרושה, ולצורך זה הוא היה מספיק טוב. וכאשר הוא היה צריך לממש את הסכם הנישואים, האח רבי גרשום יקוטוב, שהיה אדם רם מעלה, החליט שיותר טוב שאחותו תישאר אלמנה מאשר שתתחתן איתו. והאישה כנראה היה לה אינטואיציה יותר טובה, החליטה כן להתחתן ולעזוב את המקום, כנראה עוד פעם להתבודד, במקומות נידחים. בזמן מהזמנים, אחרי שהוא התבודד מספיק זמן, הוא התחיל לחזור, אם אתם מכירים את המפה של אוקראינה של היום, מהקרפטים הגבוהים, הוא התחיל לרדת למטה לאוקראינה של היום, או מה שקראו לזה אספודוליה, מהאזור פחות או יותר צ'רנוביץ, צפונה. ולאט לאט הוא מתקדם עד שהוא מגיע לעיר ששם הוא התקע את ידידותיו. למשך 20 שנה, ומז'יבוש, אז עיר יחסית גדולה, ובין 1740 ל-1760 הוא פועל מן העיר הזאת, פועל, יוצא וחוזר, יוצא וחוזר, ולאט לאט מעמדו הולך ומתחזק בעיירה הזאת, עד כדי כך שהקהילה היהודית נתנה לו סוג של מלגה, מה שנקרא מגורים, חינם על חשבון הקהילה, לו ולמשפחתו, אפילו אחרי מותו. באמצע, כנראה ב-1740, הוא ניסה לעלות לארץ. הוא נסע, לא יודעים בדיוק, אם דרך רומניה או דרך אודסה, והגיע לאיסטנבול. איסטנבול הוא התעכב למשך הרבה חודשים, וקיבל כנראה הודעות מלמעלה שזה לא הזמן לנסוע לארץ ישראל, וחזר חזרה כדי למעשה לפעול למשך 20 שנה באזור של פודוליה. ב-20 השנים הללו הוא זכה להקים הרבה מאוד חסידים, ממשיכים, אישים בעלי ידע רב, רבנים בקהילות, אנשים מלומדים, אני מדגיש את הנקודה הזאת, שנמשכו לבש משיכה
שקשה להסביר אותה, העלו על הכתב את דבריו, ואחרי מותו שימרו את תורתו והפיצו אותה ברבים. הוא עצמו כתב מעט מאוד, אולי עמוד וחצי, אולי שתיים, גם זה לא בטוח. והעמוד וחצי שהוא כתב זכה להרבה מאוד מאות, הרבה מאות מאות של דיונים, מה הוא מתכוון בכל אות מן האיגרת שהוא כתב, לאותו גיס, אתם זוכרים אותו, רבי גרשום מקוטוב, שלא רצה לדבר איתו בכלל בהתחלה. גרשום מקוטוב, שאני אחזור אליו בתור אדם בעל השפעה גדולה על עיצוב דמותו של הבש, היה אז בירושלים, משום כך הבש כתב. אם לא היה בירושלים, לא היה כותב אפילו את המכתב המסכן הזה. אז האיש מציין במה, ואני רוצה להדגיש את הנקודה הראשונה הזאת, הוא מורה בעל פה. זה נראה דבר פשוט, אבל זה חידוש עצום. התרבות היהודית הייתה מבוססת על לימוד של טקסטים, בין אם זה תלמוד, בין אם זה קבלה, בין אם זה פילוסופיה. אנשים ישבו ולמדו יחד טקסטים. ועל ידי זה התלבנו דברים והתפתחו דברים אחר כך. זה היה לימוד. אנחנו מכירים מה זה ישיבה, אבל גם אם זה לא היה ישיבה, אם היו חוגים, החוגים האלה עסקו בטקסט. משום כך, גם אם הלימוד התנהל בעל פה, הוא התנהל סביב טקסט שברוב העצום של המקרים הוא נכתב או בעברית או בארמית. הבש שינה את הדפוס הזה באופן טוטלי. לא היה שום טקסט שהוא לימד. כנראה גם לא לימד בעברית, גם לא בארמית. הוא דיבר ביידיש. השפה היחידה שבה הוא יכול היה לדבר עם רוב האנשים בסביבה. זהו שינוי דרמטי. זה לא רק עניין של מגע ישיר בינו ובין האישים שהוא מדבר איתם, אלא זו שפה אחרת, והשפה האחרת היא לדעתי גורם חשוב לשינויים המושגיים שהוא יכניס, כפי שאני אנסה להראות בהמשך. במקום קבוצת לימוד סביב טקסט, הבש מלמד אחד על אחד. אולי היה לפעמים שניים במקרה, אני לא מכיר מקרים כאלה, אבל נניח, אבל זה לא חוג שעוסקים בדברים ברומו של עולם על סמך טקסט קנוני. לבש, ודאי היו טקסטים קנוניים, אבל הוא לא לימד אותם. אלא הוא לימד את מה שהוא חשב שזה תורתו. על זה אני אדבר מיד. אז זה שינוי אחד מרכזי. לעבור מתרבות עילית, חריפה מאוד, שעוסקת בניתוח מדוקדק של טקסטים, לדיבור חריסמטי, שאדם בתוך התלהבות, אקסטזה, השראה, איך שאתם רוצים, הוא יוצר למעשה דעות על המקום או השקפות, והדברים האלה משפיעים בהשפעה עצומה, מגנטית אפשר לומר, על תלמידים שעולים עליו בלי ספק מבחינת המלומדות בענייני יהדות. אז זה שינוי מדהים, שהוא כמובן יצריך סוג מסוים של אישיות, שהיא שונה מן האישיות של המורה, בתפיסות הקלאסיות בעולם היהודי. בעולם היהודי הקלאסי, החריסמה של המורה לא חשובה, כי מה שחשוב הוא הטקסט ומה שאתה עושה עם הטקסט. אבל אם הטקסט איננו, אתה עומד לבד מול התלמיד, היכולת לשכנע אותו תלויה הרבה מאוד ביכולת הפרטית של האדם המדבר. אז זה שינוי שאפשר למעשה להחדרה של רעיונות חדשים, שאני אדבר עליהם, אל ציבורים הרבה יותר רחבים.
איך הוא הגיע לציבורים האלה? הוא הגיע על ידי זה שהוא בעצמו נסע. וזה שינוי שני. זה לא מורה שבאים אליו, כמו בישיבות. יש מרכז של ידע, ומי שרוצה בא לשם, והוא משמש תלמידים עד שהוא סופג את תורתם. בהרבה מאוד מן המקרים, הבשט הלך בעצמו, כולל לאנשים שהוא רצה למשוך אותם, הלך אליהם, ויצר מגע איתם. הוא היה נודד. דיינו, גם כשהוא חי במשבוש, כמרכז של חייו המשפחתיים, אולי גם הקהילתי, הוא נסע הרבה מאוד באזור פודוליה בדרך כלל, גם לדרום רומניה של היום, גם לביאלורוסיה. יש לנו עדויות הפעם מבוססות על מסעות שהוא נסע כל הזמן. הוא לא נסע כדי להרביץ את תורתו. הוא נסע משום שהוא היה צריך לעשות כסף. הוא עשה כסף מן העובדה שהוא היה בעל שם טוב. כדי להסביר לכם מה זה, המקצוע שלו, הוא היה מרפא עממי, שהשתמש בשם טוב, יכול להיות שאני יודע מהו השם, לדבר עוד מעט, אבל לצורך ריפוי, ופעולות אחרות, שלא תמיד הם ענייני רפואה במובן הרגיל של המילה, או צעד דיבוקים, הוא היה צריך לנסוע לכל מיני מקומות, לפי הזמנה, ופעל במקומות האלה כבעל שם טוב. עכשיו זה לא דבר חדש, המקצוע היה קיים. בעלי שם היו בעולם היהודי הרבה לפני זה, וגם היו בזמנו. לפעמים קראו להם בעלי שם טוב, ובדרך כלל חושבים שהשם הטוב זה אחד משמות האל, שבאמצעותם הבשט או אחרים הצליחו לרפא או לחולל ניסים. לא ברור שזה מה שהיה השם של, שהבשט עשה בו שימוש. באחד הוויכוחים שהיו לו עם מתנגד, כך אומרת האגדה לפחות, הבשט התלונן שמציקים לו. אמרו לו, מציקים לך בגלל שאתה משתמש בשמות האל, ואסור להשתמש בשמות האל, לעשות כסף. אז הבשט אמר, בוא ניקח קמיה שכתבתי, נפתח אותה ונראה. לפי האגדה פתחו את הקמיה, מה שהיה כתוב שם, כתוב, רבי ישראל בן אליעזר. יכול להיות שזה היה השם הטוב. תשאלו אותי איך מישהו משתמש בשם שלו וזה פועל, הדבר הזה לא כל כך משונה. יש לזה היסטוריה, אבל לגבי ישראל בעל שם טוב, תחשבו שנייה על השמות שלו. ישראל בן אליעזר. יש שם שמות האל, אבל הם בתוך שמו של הבשט. אז יכול להיות שהשם טוב של הבשט זה השם שלו, שהוא השתמש בשמו כדי לכתוב קמאות וכדי להבריח שדים. כאשר הם שמעו את שמו, הם ברחו. אני לא ניסיתי את זה אף פעם, אבל אני בטוח שהוא הצליח במקום שאני נכשלתי. אז זה נושא אחר. הוא לא רב עם דיפלומה. מלומד עצום שהוא נוסע לכל מיני מקומות למכור את תורתו. הוא נוסע לצורך פרנסה. אבל במסע ומתן הזה, עם האנשים במקומות שונים, ביניהם גם מלומדים, ויש לנו שמות, שאנשים שהוא ריפא, או לפחות ככה הם חשבו, יש ביניהם אנשים, כמובן, גם עשירים וגם מלומדים. מי יכול היה להרשות להזמין ממרחק מישהו בלי לשלם לו טוב? אז המסע ומתן הוא לא רק עם אנשים שבאים אליו. המסע ומתן הוא עם אנשים שהוא הולך אליהם. הוא מנסה תוך כדי פעילות מסוג אחר לגמרי, שאני אקרא לה פעילות מגית, ללמד אותם גם תורות שאינם קשורות קשר אימננטי עם מה שנקרא חסידות.
אז יש שינוי שני. אחד בעל פה, ביידיש. ציבור אחר לגמרי. שינוי שני, הוא נווד. הוא הולך להרבה מקומות. הוא לא מחכה שיבואו אליו. שינוי שלישי, כמובן, הוא גם הוא כרוך בגורמים שהזכרתי קודם. הוא היה חייב להתאים את התורות שהוא הכיר אותה מכל מיני ספרים, להבעה ביידיש, שלא הייתה שפה מלומדת מאז ועד היום, ולדבר על נושאים מסוימים ביידיש, זו אומנות עצומה, כי אתה צריך להסביר דברים שאין מילים כמעט ביידיש, לציבור שהוא לא מבין בכלל מה זה קבלה ואפילו מה זה תלמוד, והייתי אומר אפילו מה זה מקרא. זאת אומרת, הוא הולך מדבר עם ציבור, לא רק בשפה אחרת, אלא באורך גל אחר. אורך גל שהוא מעמיד במרכזו את האדם יותר מכל דבר אחר. זה שינוי עצום. העולם התלמודי, שהוא היה העולם החזק ביותר בזמנו של הוושט, מעמיד במרכז חווייתו של האדם בישראל את לימוד התורה. מה שחשוב הוא התורה. העולם הקבלי העמיד במרכז את מה שנשאר עד היום, 10 ספירות, האל, כל מיני תהליכים שאף אחד לא ראה אותם, בתוך חיבורים מסובכים שקשה להבין אותם עד היום, ובמרכזם חיים פנימיים של כוחות אלוהים. הוושט העמיד במרכז את האדם. זאת אומרת, אורך הגל שהוא בחר, הוא לא התמודדות עם מה המהותה של התורה בצורה חדשה, גם זה נמצא. ומה זה האל בצורה חדשה, וגם זה נמצא. אבל המרכז הוא למעשה תפיסה שהדת היא צריכה לשנות את האדם. ללמד אותו סוג של דתיות, הוא חשב שזה ישנה, אבל כנראה די חדשה. השינוי הזה שמעמיד את האדם, אנחנו נראה מיד איך, במרכז, לאו דווקא האדם המלומד, אבל גם את האדם המלומד, הוא שינוי אחר שיכול היה ליצור קומוניקציה עם סוגים שונים של ציבורים. איך הוא עשה את זה? עכשיו זה גורם נוסף. הוא עשה את זה על ידי הקול בגוף. ואין טקסט. כל מה שנשאר, הכלי היחיד שנשאר, הוא הקול. וזה דבר חשוב מאוד. העולם התלמודי והעולם הקבלי הם עולמות ויזואליים. גם אם מול האדם נמצא רק טקסט מודפס. אתם יודעים שעד היום יש אנשים שמכירים, אולי מישהו יושב פה אפילו, שמכירים את הטקסטים בצורה פוטוגרפית. את התלמוד כולו. זה ממוריה ויזואלית. גם מערכת הספירות כנראה פעלה בצורה כזאת. הוושט מכניס שינוי שהוא שינוי דרמטי לדעתי, והוא הדתיות המרכזית היא בכל האדם. אני אסביר את זה מיד. זה שינוי דרמטי, כיוון שאין לך טקסט בכל מקרה. אז מה נשאר? ליצור סוג מסוים של קומוניקציה, שבמרכזה הכל הוא המדיום הדתי החשוב ביותר, וגם זה שינוי גדול. זה לא המצאה, משום שכל מי שמכיר את העולם הרבני המוקדם, יודע שתפילה היא בקול, נכון? אין תפילה מנטלית. וכל מי שהיה פעם בית הכנסת יודע שקוראים בתורה בקול רם. אלה שתי הפעילויות החשובות שעושים בית הכנסת. מתפללים בקול וקוראים את התורה בקול.
כך שהוא לא צריך להמציא פה את הגלגל. אבל בעוד שבעולם הרבני כפי שהוא התפתח, ההבנה של משמעות התפילה ושל משמעות התורה היו במרכז, גם אם הביצוע היה חולי, לפי הבשט, ההבנה עברה למעמד משנה, ובמרכז עומד עכשיו הביצוע הקולי, גם אם האדם לא מבין דבר ממה שהוא אומר. זה שינוי גדול מאוד. זאת הבשט לא רק בא ומשתמש בקולו כדי לשנות את המציאות, אלא הוא מאמין שגם האחרים, בחייהם הדתיים, הם צריכים להפעיל את קולם, והפעלת הקול היא למעשה ההישג הדתי, גם המיסטי, הגבוה ביותר, ואני אנסה להסביר לכם בזמן שנותר לי, לא הרבה. הקול לדעתו של הבשט, וכמובן שהוא מוצא אסמכתה של חיתוך האותיות לגבי תפילה, וחייבים לומר את קריאת התורה בצורה מדויקת, אבל הבשט, אני אומר, לא לגמרי ראשון, אבל הוא מדגיש את זה מאוד, הוא חושב שההבנה איננה העיקר, אלא הפעילות הריטואלית של ביצוע קולי. מדוע? משום שאם מישהו יודע איך להתפלל או איך לקרוא בתורה, ואצל הבשט ואצל הרבה מתלמידיו זה הינוח, פשוט מדבר עליהם כאילו זה אותו דבר. מי שיודע לעשות את זה בצורה אידיאלי, מה שהוא עושה, הוא מנחיח את האל בתוך הקול שלו. או במילים אחרות, האמירה הקולית יוצרת איזה מצע לנוכחות האל בתוך הקול עצמו. הוא כמובן משתמש בכל מיני אסמכתאות, חלק מהם נמצאות בעולם הקבלי, אבל היו שוליים, הוא מעמיד אותם במרכז. לפי דעתו, המילים או התיבות, תחשבו, המילה היא תיבה, נכון? תיבה זה משהו שאתה יכול להכניס בו משהו. אז הבשט בא עם הפירוש המעניין, כשנוח בא אל התיבה, מה זה התיבה? אל המילה. האל נכנס לתוך המילה, הוא ממלא את התיבה, ועל ידי זה הוא מגיע אליך, בתוך הגרון שלך, או בתוך הפה, או על השפתיים. משום שגם התורה, וגם התפילה עבור הבשט, זה סוג של השבעה, קריאה, אינבוקציה, אם אתם רוצים, שהבשט מאמין שמסוגלות להביא את הנוכחות האלוהית על האדם באופן מיידי. משום כך, זה דבר שיכול להיעשות על ידי כל אחד, בלי יוצא מן הכלל, ובכלל זה אנשים שלא מבינים דבר ממה שהם אומרים. בתנאי אחד, שהם יודעים לקרוא את האותיות, נכון. השינוי הזה הוא שינוי מדהים, משום שהוא נותן דריסת רגל לחוויה דתית גבוהה מאוד, לאנשים שהחינוך היהודי הוא מינימלי. בהקשר הזה אני אזכיר לכם את הסיפור המפורסם של הרועה שבא ליום כיפור, הוא יודע, לא יודע להתפלל, לא יודע כלום. אז אומרים לו, תגיד האותיות של הרבית, והאל יצרף את האותיות האלה. זה המינימום שנשאר בתוך העולם היהודי. הידע המינימלי של הרבית. אבל הביצוע הנכון יכול להביא את האדם למקסימום של חוויה דתית, שמשמעותה דבקות עם האל. כיוון שלפי תורותיו, האל נמצא בתוך התיבות, בתוך האותיות,
ועל ידי זה שאתה מתפלל, אתה מביא את האל אליך. אתם יכולים להגיד שזה לא כל כך נמצא בעולם היהודי, אבל תאמינו לי, אפשר לכתוב ספר שלם על זה לפני הבשט, אבל זה באמת שולי בעולם היהודי. הבשט מעמיד את זה במרכז. יש דרשות אצלו שהוא משתמש בחומר מוקדם. מה זה מקראי קודש? מקראי קודש, אתה קורא לקודש. אתה קורא לו, ואז הוא בא. מה זה לקרוא בתורה? לקרוא לאל לבוא בתורה. לא לקרוא את התורה, אלא לקרוא לאל לבוא אל התורה. תשימו לב, השימוש במונח קורא בשתי משמעויות. תוריד, אבל גם to invocate. ולמעשה, מה שהבשט עושה, הוא מדגיש את הצד של קריאה, דהיינו, פנייה אל האל כדי שהוא יבוא, ועל ידי זה פותח את האפשרות של הרבה מאוד אנשים פשוטים, שלא יודעים אלא את המינימום, להגיע למצב של התנסות דתית מקסימלית, של פגישה מיידית עם האל, בכל רגע. אז זה שינוי נוסף שיכול היה לפתוח את הציבורים הלא מלומדים של יהודים שהיו חיים בכפרים או בעיירות קטנות וגם במקומות קצת יותר גדולים כאשר החינוך היהודי היה במצב לא טוב. הנה פטנט שבו אתה ממלא בתוכן חדש פעילות ריטואלית שמקובלת על כולם, בלי לבקש מהם, מהאנשים, התעמקות שהם לא מסוגלים אליה, אבל מתוך ההנחה שהוא מסוגל, בכל זאת להגיע לאיש הפשוט, להגיע לחוויה דתית משמעותית. את הדבר הזה הוא מלמד גם אנשים שהם על פי כל קנה מידה בעולם היהודי היו מלומדים, וגם הם מקבלים את התפיסה הזאת שהיא לכאורה מאוד עממית, אבל היא יוצרת אפשרות של פגישה מיידית כל יום עם האל באופן אינטימי. לא שהאל מסתכל אלינו. הוא בא אלינו, הוא פשוט נקרא לבוא והוא בא. באופן אוטומטי. פה אנחנו יכולים לראות למעשה איזה רגע שבו המאגיה והמיסטיקה נפגשים. אתה קורא לאל לבוא, הוא מוכרח לבוא. זה הצד המאגי. אבל אתה גם נפגש איתו באופן אינטימי, וזה הצד המיסטי. על ידי השינויים האלה, הבשט יוצר סוג מסוים של דתיות יהודית, שהיא שונה מן האופציות המרכזיות האחרות שהיו, שהן אופציות מנטליות. שהדבר המרכזי הוא היכולת השכלית, והטיפול השכלי בטקסטים קנונים. הוא יוצר תרבות שבה המגע הבלתי אמצעי הוא המפתח, והפעילות הוורבלית היא המפתח לחיים דתיים מלאים. אני מניח שלפחות נתתי לכם רעיונות לגבי מה הבשט עשה, מדוע הוא הצליח. אם תסתכלו עד היום, תרצו לבדוק האם אני צודק, תראו ללכת למאה שערים, לבית כנסת של חסידות קרלין, ותשמעו כמה הם צועקים. עד היום הם צועקים. למה? משום שככל שהקול חזק יותר, יותר כוח אלוהי נמצא שם. את הדבר הזה לא הבינו כל כך המתנגדים, שלא הבינו למה צועקים כל כך, ולמה אנשים פשוטים מצטרפים לתנועה הזאת. המפתח הוא מפתח שניסיתי לומר לכם קודם. יש כאן סוג אחר של דתיות שנותקה אל תוך מבנים שהיו בעולם היהודי, תורה ותפילה. אבל על ידי קריאה חדשה של מה זה לקרוא, האדם הפשוט הוא הופך להיות למועמד לחוויה דתית גבוהה מאוד, ולא דמות שולית כמו בעולם הרבני או בעולם התלמודי, בעולם הקבלי. טוב, נעבור עכשיו לסוגיה אחרת.
לא דיברתי אתכם על תורות מסובכות, נכון? כל אחד הבין מה שאמרתי. אם אתם הבנתם, סימן שגם אז הבינו אנשים. אבל הבשט היה קצת יותר מסובך. משום שהוא אומנם התחיל מפחות או יותר אפס מבחינת הלימוד היהודי, אבל הוא לא הפסיק אף פעם ללמוד. היה לו יכולת לימוד כנראה גבוהה מאוד. ובהתפתחותו הדתית, הוא הלך ושכלל את הרעיונות שלו, וככל שהזמן עבר הוא הפך להיות יותר ויותר מסובך. ויצר מערכת יותר מגוונת של רעיונות, נוסף לרעיונות שאמרתי קודם. ובמילים אחרות, הבש לא היה אדם שבא עם תורה, שכאשר אנשים הבינו אותה, הוא מילא את שליחותו, אם הייתה לו כזאת, אלא היה אדם שחשב מחדש כל הזמן, כיוון שהוא לא כתב כלום, הוא לא מחויב לשום אסכולה, לשום ספר שמישהו יכול להראות לו, תראה מה כתבת לפני שנה, הוא יכול היה לשנות את דעותיו. הוא שינה דעותיו בכל מיני דברים שאני לא יכול להיכנס כרגע לפרטיהם, אבל אני רוצה לדבר על השינוי הזה, משום שהוא אפשר אחר כך את הקמת התנועה החסידית. אחד השינויים המעניינים שהיו לקראת סוף חייו, אולי בעשור האחרון של חייו, היא תפיסה האומרת שהאל נמצא לא רק באותיות המבוטאות, אלא האל נמצא בכל מקום. תפיסה שאפשר לקרוא לו פנתאיסטית, אימננטיסטית, אני לא רוצה להיכנס עכשיו למינוחים, כי הבש לא הכיר את המילים האלה בכל מקרה. אבל הבש בא בטענה שמופיעה לדעתי רק בשכבה המאוחרת של תורות שהשתברו, האומרת שלמעשה לא בהכרח הפעילות הקולית היא הדרך להגיע לאל, אלא אפשר להגיע לאל על ידי התבוננות בכל דבר. דהיינו, בכל דבר במציאות. טוב או רע, בלי הבדל. תפיסה, שהיא תפיסה הרבה יותר מסובכת מהתפיסה הקודמת, האומרת שהנוכחות האלוהית שנמצאת בכל מקום, משנה למעשה את המציאות, והאדם בעל התובנה יבין שגם במאורעות גרועים מאוד, הוא חייב למצוא את האל. דהיינו, בכל אסון, אדם שיכול לקרוא באופן נכון את המאורעות, הוא יבין שזה ביטוי של האל עצמו, והצד הרע הוא רק האי-הבנה, או הצד החיצוני, או הקליפה, בעוד שבתוכו, בתוך המאורע הזה, או בתוך האובייקט, אותו דבר, מסתתר האל עצמו. זו תפיסה הרבה יותר מסובכת מבחינה דתית, ולא כל אדם מהשורה יכול להסתכל למאורעות חייו, שבדרך כלל לא היו כל כך חיוביות באזורים האלה, ולמצוא בתוך כל אחד מהמאורעות האלה את הביטוי של הנוכחות האלוהית. זו תפיסה דתית מאוד מאוד קיצונית וקשה פשוט לביצוע. באופן פשטני אפשר להשוות אותה עם מה שידוע היום בעולם הישראלי, גם זו לטובה. זה לא משנה מה שקורה, אתה חייב לתת פרשנות, והפרשנות אומרת שזה לטובה. אני אומר לכם רק דוגמה אחת של שינוי מסוים, שבו הבש מעמיד למעשה איזשהו אידיאל דתי מאוד מאוד מעניין, שמאפשר לאנשים, אולי דווקא בגלל העובדה שהם חיים בתנאים לא טובים, מצבים של פרעות כמעט מתמידות, לקבל פרספקטיבה שונה מהפרספקטיבה של ההיסטוריה של הדמעות שאנחנו מכירים אותה מן ההיסטוריה היהודית.
אנחנו בדרך כלל אומרים, תראו מה זה ההיסטוריה היהודית, זה גילוי מתמיד של הרוע. מה שהבשט אומר, ההיסטוריה היהודית זה גילוי מתמיד של האל. אנחנו צריכים פשוט להיות מסוגלים להתרחק מהתפיסה האגואיסטית שלנו, ולומר, זה לא טוב לי, אז זה רע. ולומר, המאורעות האלה הם למעשה אחד הביטויים של האל, לטוב, כשזה טוב, וגם כשזה לרע, זה עדיין אמצעי בשבילי להכיר את האל. הוא לצורך זה משתמש במשל, שהוא הביטוי החשוב ביותר של המגמה התיאולוגית הזאת, משל של החומות, כאשר הוא אומר, בסוגריים אומר, משל זה אמצעי חשוב מאוד אצל הבשט, יותר מאשר כל יהודי אחר לפניו, כדי ללמד את תורותיו. הוא לא בא עם תורות מופשטות, אלא עם משלים. זה חלק מתוך המגע הישיר. אז לפי המשל הזה, ככה נאמר, מלך, שהוא האל, הוא ברא את העולם באחיזת עיניים. וכל מה שאנחנו רואים זה אחיזת עיניים. הוא פיזר סביב הארמון, שהוא בנה באחיזת עיניים, הרבה כסף ואבנים טובות. וחומה אחרי חומה הוא בנה ופיזר שם ממון. ואנשים באים לשם, והם רואים את הכסף. לוקחים את הכסף ולוקחים הביתה. יש כאלה שעוברים עוד שלב אחד, עוד חומה אחת, רואים את הכסף ולוקחים הביתה. יש כאלה שרואים שם חיילים ופוחדים והולכים הביתה. מי שמסוגל לעבור את כל החומות האלה, מגיע לתודעה שהחומות לא קיימות, שכל מה שקיים הוא המלך לבד. דהיינו, כל הצד הרע של המציאות וגם הצד הטוב של המציאות זה אשליה. מאחורי זה עומד רק האל עצמו, ו... התובנה הזאת היא תובנה שהצליחה לדעתי להפרות חלק מתוך תלמידיו. עכשיו, בחמש דקות אני אדבר קצת על החסידות. כיוון שבשט לא היה הוגה דעות שיטתי, ולא אמרתי לכם פה כמעט שום דבר שיטתי, בגלל שאני חושב שאין. הוא אמר משהו קרא תורות, דהיינו, הברקות. שהיו לו בכל מיני הזדמנויות, שלפעמים לא עולות בקנה אחד. תלמידים שונים שימרו תורות שונות, כמעט שהכירו אותו בשלבים שונים. משום הגיוון הזה של הבשט עצמו, שלא היה איש שיטה או תורה אחת, אחרי מותו נוצרו כיוונים שונים בעולם החסידי, כאשר כל אחד לקח חלק אחר של הבשט ואמר שזה הבשט כולו. משום כך העולם החסידי הלך והתפצל והתפצל והתפצל. כיוון שמגוון התורות של הבשט שלא עלו לכדי שיטה מטאפיזית מסודרת, היו מספיק בעלות סמכות כדי לתת לאנשים שונים פתרונות שונים לבעיות שונות. כך הבשט שלא למד ולא כתב ולא הייתה לו שיטה, יצר מערכת מחשבתית ענפה מאוד, שמצליחה עד עצם היום הזה לקנות לפחות לכמה מן האנשים משמעות לחיים שחלקים אחרים של העולם היהודי מתקשים להפיח בהם, נקרא לזה חיוניות מיוחדת. אז אני מניח תוך 50 דקות, הספקתי לומר לכם כל מה שאני רציתי להגיד לכם על הבש, אם אתם רוצים עכשיו פרטים אחרים, אני אשמח לענות לשאלות. ונעבור לשאלות מהקהל. יש כאן אחד, בבקשה, והאדון שם. תמתין רגע למיקרופון, בבקשה. אני מבקש לשאול, שם למעלה, איך מה שנאמר פה על מקומו של הכל, כן, בהבאת האל
חוויה דתית וכו' וכו', מסתדר עם שני דברים, שני מושגים. כמה שאני יודע, מושג תפילה איננו מתייחס לכל מה שקודם וכל מה שאחרי תפילת 18, תפילת העמידה. וזה עוד באמרת בלחש, גם אצל חסידי קרלין. שאלה שנייה שאני מבקש לשאול, המושג של התבוננות, מדיטציה, קבלית, מחייב לא רק דממה טוטלית מוחלטת של המודעת, אלא של הסביבה, אפילו מומלץ לעשות אותה בחצות, שלא יהיה שום ציפור וכו' וכו'. איך זה מסתדר? עם הדברים ששמענו כאן. תפיסת הכל היא תפיסה שהיא מרכזית לא רק לגבי 18. למעשה, כל התפילה היהודית היא חייבת לעשות בחיתוך אותיות, בין אם זה בכל רם, בין אם זה, וזה המינימלי, להוציא את האותיות עד כדי כך שאתה תשמע אותן. כך שבעולם היהודי, מלבד יוצאים מן הכלל בודדים ביותר, אין תפילה שאינה באותיות חתוכות. אבל אבש מדגיש את הצד הזה של הכל, ואתה יכול לשאול אותי אם זה מסתדר או לא, אבל זו שאלה לא לגיטימית. כשאבש היה מתפלל, הוא היה מתפלל בקול כל כך חזק, שאנשים רגישים היו עוזבים בבית הכנסת. אז אם זה מסתדר עם התפיסה שלך, או שלי, או של מישהו אחר, זו שאלה אחת. כשזה מסתדר עם מה שאנחנו יודעים על הבש, זו תפיסה אחרת. זאת אומרת, ברור לגמרי שכל נמצא גם במה שאתה אמרת בלחש. בלחש זה לא ללא קול, אלא בקול שקט, אבל עדיין בקול. זה ההבדל בין תפילה יהודית באופן כללי, לא רק הבשט, ובין תפיסות מיסטיות אחרות שבהן התפילה היא מנטלית. ואני יכול להביא לך דיונים ששואלים את הבשט. האל לא יודע מה אתה חושב, בשביל מה הוא צריך את המילים. ואז התשובה היא, המילים הם כלים שהוא צריך להיות בהם. זה לא עניין של מחשבה, זה עניין של נוכחות האל בתוך התיבות. עכשיו, השאלה שלך היא יוצאת מתוך הנחה, שלחש היא מנטלי, או לחש זה קול שקט. אבל זה עדיין קול. ובלי זה, יהודי רבני לא יוצא לידי חובה אם הוא לא חותך את האותיות. דבר אחר על העניין של ההתבודדות. הבשט עצמו, לפי המסורות האחדות, הוא התבודד בעצמו בקרפטי. אבל אחר כך הוא התנגד לזה. והוא טען שאדם צריך לעזוב את החיים של התבודדות ולחיות בתוך החברה עד כמה שאפשר. אבל נינו החשוב, רבי נחמן, הוא היה אדם בפני עצמו. גם היה נין של הבשט, הוא היה הוגה דעות בזכות עצמו, מבריק. והוא יצר סינתזה בין הבשט המוקדם שהתבודד, ובין הבשט המאוחר שהוא דיבר על תפילה בקול. מה אמר רבי נחמן? אתה הולך מתבודד באמצע לילה, ומה אתה עושה? צועק, נכון? הנה, בשט מוקדם, בשט מאוחר. מה שאמרתי, יש הרבה בשטים, והרבה אנשים שונים עשו סינתזות שונות. אני די. בבקשה. סליחה. לא ברור לי מהתיאור שלך, כיצד אדם, לא ברור לי, כיצד אדם בלימוד של אחד על אחד, הפעילות שהצגת שלו הייתה אדם מול, אדם מול אדם אחד כל פעם, כיצד הוא הפך להיות מנהיג כל כך משמעותי לקבוצה כל כך גדולה? יש לי מילה אחת שפותרת את הבעיה, מילה מפורסמת ששמה חריסמה. ככה, יש אנשים שיש להם חריסמה ויש אנשים שאין להם. אני שונא את המילה הזאת. היא לא פותרת את זה. השאלה שלך היא שאלה אמיתית. לדעתי, יש לי תשובה, אבל היא יותר מדי ארוכה. המילה חריסמה, הרי אתה יכול לשאול את השאלות האלה על הרבה אנשים. אבל לבשט, לא רק הוא עצמו הצליח להשפיע על אנשים, אלא היו לו תלמידים.
והתלמידים האלה בחייו הפכו להיות, בלשון ימינו, מחורים. והם הפיצו תורתו בכל מיני קהילות שהוא לא היה בהם אף פעם. כך שלא מדובר על אדם אחד שהוא בעצמו עשה את הכל, אלא מדובר על צוות לא גדול, אבל מצוין, שהצליח בהתחלה בעל פה, ומ-1780, כשהתחילו להדפיס את התורות שלו בכתב, להגיע בהתחלה ליהודים במזרח אירופה, ולאט לאט הדבר הזה התחיל לעבור לכל מיני כיוונים, דרומה ומערבה, עד שהגיע לקטמנדו או איפה שאתם רוצים. זה לא אדם אחד, זה אדם אחד, אבל אדם אחד הוא יצר לסוג של שרשרת של תגובות כבר בחייו. כאשר כמה רבנים חשובים מאוד, הם באים אליו לזמן קצר, ואחר כך הופכים להיות רבנים בקהילות. והם דורשים בפומבי, עוד ב-1750 יש לנו כבר דרשות של תלמידים של הבשט, שיש לנו בידינו, של תלמידיו, שדורשים בפומבי, כך שזה לא רק הוא לבד עשה את הכל. אפשר? בבקשה. כן. שאלה ראשונה, איך זה שממנהיג שפיתח תיאולוגיות מאוד אישיות, נוצרו חצרות ונוצרו תיאולוגיות או מנהגי דת שהם כולם גיבוש של חברה, עד כדי כך שאנשים הם התאפרו לרגלי הרבי שלהם? שאלה שנייה, האם התיאולוגיה של קבלת הדין, קבלת האל בתוכו, הוא בכלל לא התייחס לאיוב שבעצם מייצג את התיאולוגיה הזאת אחת לאחד? ושלישית, אם התפילה והמילה הם הדבר הקדוש, כיצד זה שכל כך הרבה חסידים, השפה שלהם היא כל כך לא מוקפדת ולא חתוכה והיגוי לא טוב? זאת אומרת, האם הנושא הזה של הדיבור נפסק כאמצעי תיאולוגי? טוב. הבשט עצמו לא חשב במונחים של צדיק. דהיינו, הוא לא כינה את עצמו צדיק, והוא לא חשב במונחים של קיומו של אדם שהוא יוצר למעשה חברה כמו החברה החסידית אחר כך. אבל הבשט כן בנה סוג של אידיאולוגיה שהתפתחה לכיוון הזה. וכבר אמרתי לכם, האל נקרא לבוא אל תוך מציאות חומרית, וזו המילה. אבל הוא אמר, ככה בשט אמר, בעקבות רבי משה קורדוברו, שהוא פירש איזה קטע מתלמודי, שאומר, העולם נברא עבור חנינה בני. מה זה בשביל חנינה בני? אמר קורדוברו והבשט חזר על זה. בשביל אחד, דהיינו, בצינור אחד ששמו חנינה, הכל מתקיים. אני נכנס לצינור הזה ששמו חנינה, שהוא צדיק, ואני מקיים את העולם. זה אמר הבשט, ואחר כך זה התפתח לצדיק שהוא המקור של הכוח, שיוצר את הקשר בין האל ובין החברה, הוא יוצר את הקבוצה. זה במידה מסוימת שינוי לעומת הבשט, אבל היא יוצאת מתוך אמירות של הבשט עצמה. דבר אחר, לגבי עולם לא מוקפד. נכון. העולם החסידי עד עצם היום הזה, חוץ מיוצאים לכלל, היו יוצאים לכלל, אנשים מלומדים מאוד, עולם לא מוקפד. אבל האלטרנטיבה שהייתה לבשט הייתה הרבה יותר גרועה. לחפש אנשים המוקפדים ולא למצוא אותם בכלל, וכל האנשים האלה ייעלמו, או למצוא אנשים שנותן להם סוג מסוים של פעילות, גם אם היא לא מוקפדת. זה נכון, יש כאן מתח גדול בין השפה הדלה והעברית הלא מצוחצחת של העולם החסידי, ובין הטענה הזאת לגבי מרכזיות הכל. זה נכון. אבל תחשבו על אלטרנטיבות. בבקשה.
שני גיבורי ספרות, אחד זה הצדיק הכפרי של י' למד פרץ, שלא ידע קרוא וכתוב, אבל בכל אופן הצליח להבקיע את הרקיע, ועל ידי השמעת קול, בדיוק כמו שהואלת להסביר, אבל הוא עשה את זה בשריקה. האם הוא נכנס לקטגוריה של הדמויות שאתה מדבר עליהן? והדמות השנייה זה טוביה החלבן, שעם האם הוא נחשב לקהל היעד של הבשט? טוב, אני עוד שכחתי לענות לשאלה אחת פה, לגבי איוב. הבש חשב שיוב לא הבין מספיק טוב שהרוע הוא נתפס כרוע גמור, והאל המקראי לא הצליח להסביר לאיוב מדוע זה נעשה, אלא ככה זה, כמו שכתוב בתלמוד, ככה לה במחשבה. הבש חשב שזה לא ככה זה, זה גם לא רוע, אלא זה הזמנה להכיר את האל. כך שהוא לא האמין ברוע משמעותי. הוא האמין שאנשים סובלים, אבל הם סובלים. אני לא רוצה עכשיו לעשות השוואות עם הבודיסט. שגם בעולם הבודיסטי יש תפיסה כזאת. ואתם זוכרים את המשל שהתחלתי. העולם נברא באחיזת עיניים. אני חושב שזה הושפע מעולם ההודי. לא רוצה להיכנס לסיפורים האלה, אבל ברור לגמרי שהבש נותן תשובה שיש בה קשיים עצומים, שאין להם פתרון. אבל זו התשובה העיקרית שלו, וצריכים להעמיד אותה, גם אם היא לא מסתדרת עם, לא עם המקרא ולא עם המציאות שלנו. עכשיו, הבש הצליח להעמיד למעשה תנועה שלמה, לא הוא בעצמו, אבל בסופו של דבר, שהשפיע למעשה על כל מזרח אירופה. אין י' למד פרץ או שלום עליכם או מישהו אחר. זאת אומרת, מזרח אירופה השתנתה באופן גמור אחרי הדבר הזה. אחרי הופעת הבשט, השתנה העולם האירופאי במזרח. מצד אחד, החסידות כבשה יותר ויותר מקומות, ודאי בסביבות של פרץ ואחרים, אבל עד ליטה, כולל ליטה, של הגאון מווילנה, כן? שם היה חב"ד, ואי אפשר בכלל להבין יותר את העולם ולא את הספרות, ללא השינוי החסידי. אני לא רוצה לדבר על מהפכה, כי אני לא אוהב לדבר על מהפכות. אבל זה שינוי עמוק שלמעשה כל העולם היהודי, ולאט לאט עד היום אי אפשר להבין אותו יותר. תנסו רק לחשוב מה קורה בפוליטיקה היום. תראו כמה שעולם החסידי שהיה כלום אחרי השואה, עולם שהיה באפר גמור, שהוא קיבל את המכה הכי חזקה בשואה. העולם החסידי, הוא קיבל את המכה הכי חזקה בשואה, בלי יחס לשום דבר אחר. הוא עולם שתוך זמן קצר, הצליח לקום מן האפר ולהפוך להיות לכוח שכשנשיא המדינה נוסע לאמריקה, הוא הולך לרב מלובביץ' שלו, הרב מלובביץ' הולך אליו. ואם הנשיא אובמה ירצה לפגוש את הרבי בעולם הזה או בעולם הבא, הוא יצטרך ללכת לשם. ואם לא, לא. אז זה שאלה שינויים שקשה להבין אותם בהתחלה, אבל זו עובדה. שהעולם הזה הצליח לבנות ביטחון עצמי עצום, שלא משנה איך קוראים לזה, נשיא ארץ ישראל או נשיא ארצות הברית, העולם הזה לא מתכופף לפני זה. כך שזה לא רק הספרות, אנחנו מדברים לא עשה על עולם שלם שהשתנה. טוב, בבקשה. רק בהמשך למה שאדון פה אמר, זה משהו נקודתי, אבל הוא יצא מנקודת הנחה שהבנתי שהיא מקובלת עליך, שהשפה החסידית וכנראה אולי גם המסרים והתורות הם, הם פשוטים והם בנאליים אולי, ואני ממש לא מבינה על סמך מה, ואני קורא דברים שהובאו בשם הבשט והדברים מורכבים ביותר, ויש בהם מטענים גדולים והשפה איננה פשוטה. ממש לא מובן לי על סמך מה, גם השאלה, ובייחוד על סמך מה ההסכמה הפשוטה להנחה הזאת. טוב.
זמן לא רב, אחרי מותו של הבש, התחילו לכתוב. תלמידים שלו, כפי שאמרת, היו אנשים מלומדים מאוד. הם יצרו מתורותיו שיטות הרבה יותר מורכבות. הצטיין בזה במיוחד רבי נחמן מברסלב, שהוא היה גאון דתי, שאני לא יודע כמה היו בעולם היהודי. במידה רבה אנחנו מושפעים על ידי פרשנות והרחבה שנעשתה אחרי מותו של הבשט על ידי תלמידים, שהזכרתי את מעלתם לפני זה. הם מצטטים את הבשט. תנסי עכשיו לא לחשוב על הפרשנות, אלא לחשוב מה שמביאים בשם הבשט. ותאמינו לי, אני קראתי הרבה את הדברים האלה, ודברים מאוד מתוחכמים אין. נכון, הפירוש הוא מדהים. אבל אם תביא לי איזו תורה מסובכת של הבשט, אני אודה לך מאוד מאוד. אני חושב שבאתגר הזה אנחנו נסיים. תודה רבה לפרופסור אידאל ולקהל.